יעשה תהיה בן אדם ולא שוטר, ובן אדם אתה לא שוטר, אתה לא מכונה. אני לא נגעתי בך. אתה לא מכונה. ודים, אתה לא מכונה. זה עושה לך טוב על הלב לעשות את העבודה שאתה עושה, אז אתה לא חייב. ודים, אז אתה לא חייב. את המשימה הזאת, אתה לא חייב לעשות. אתה יכול גם לרדת למטה ולהגיד, לא מתאים לי, לא בשביל זה התגייסתי למשטרה. אתה לא יכול לעשות את זה? למה לא? למה לא? למה לא? אתה לא חייב, אתה יכול לחשוב, גם כשאתה חייב, יש לך מחשבה, נכון? יש לך הפעלת שיקול דעת? אתה יכול להגיד, לא מתאים לי את הפקודה הזאת, כי זו פקודה לא מוסרית, כי אני לא אפנה אישה, קשישה, בת 62, חולה מהבית שלה. אני לא אפנה אותה. אני לא אפנה אותה, אתה יכול להגיד את זה, ודים. אז תגיד, אני לא אפנה. ודים, אז תגיד. תגיד, אם זאת הייתה אימא שלך או סבתא שלך, אתה לא היית מפנה, נכון? אתה יודע גם אם זה אימא שלך או סבתא שלך, עדיין הייתי פה ומגנה עליה. צריך להתבייש. אני מתחיל לך את זה. לא מרפי.